כאן יהודית הוביץ בטיפ שני על איך להשיג שמחה מפורים לכל השנה. הטיפ השני אומר, תדאגו לסביבה שלכם. כמו שאנחנו ראינו בכל מיני מצבים של הפצצות, לדוגמה הירושימה, אחרי שהפצצה הייתה באוויר ובאדמה, ראו את העצים גודלים עקום. והסיבה היא שכל צמח מרגיש מה הולך באוויר, אם יש אוויר נקי, אם יש אוויר מזוהם, ולפי זה הוא גודל. האדם הוא בדיוק כמו עץ, כי האדם הוא עץ השדה. כשבן אדם רואה שיש מצב, שיש מסביבו סביבה רעילה, סביבה שלילית, סביבה קשה, וממילא יהיה שלילי, יהיה קשה, יהיה עצוב. תהיו בסביבות שמחות. אתם רוצים להיות בסביבה של מצליחים? זללתי. רוצים להיות מצליחים? תהיו בסביבה של מצליחים. אתם יודעים שמחקרים מראים שבן אדם המשכורת שלו היא הממוצע של 5 חבריו הקרובים ביותר. תבדקו ליד מי אתם מסתובבים, תבדקו ליד מי אתם נמצאים וככה תצליחו. בהצלחה.